אשכולות שבה, אלו תלמידי חכמים. עלים שבה, אלו עמי הארץ, שזה המילה עלים, אני מורה לביולוגיה, אז לכאורה אנחנו חושבים, מה זה עלה? אבל אני לפעמים שואלת את התלמידות, למה צריך עלים? למה צריך? אני שואלת אתכם, למה צריך עלים? הקדוש ברוך הוא דואג לתולעת, שהעלה נופל עליה, אפילו שחסר אותה. אוקיי, זה אתם שמעתם טוב, איך אומרים, אז אני עוד מעט נשים את השיר הזה. למה צריך עלים? לעשות רוח מה... וואי, אני מבקשת סליחה, אל תכעסו עליי ששאלתי אתכם כזאת שאלה מסובכת. למה צריך עלים? לפירות. אוקיי, אז אני שואלת את התלמידות שלי, אני אומרת להן, תקשיבו, יש לך... מה? וואי, תקשיבו. בביטל שהיה אסון הכרמל והתחסלו מלא עצים, אז אמרתי, למה אתם כל כך מצטערים? אז מה הם חלכו כל כך הרבה עצים? אמרו לי, את חיה, זה אנחנו נושמים מהם. זה מתוקה, ממש. לא הבנתי את המשמעות של העצים. איזה מתוקה, זה רק נושמים מהם. מה היה באסון הכרמל שנשרפו כל כך הרבה עצים? זה מתוקה. אבל למה אומרים להשאיר ירוק? בסדר, אז אל תרשו, אז תרשו לי גם ככה טיפה בסיס, אני מלמדת את התלמידות שלי ואני שואלת אותם, שאם יש לי עץ של גפן ואני אקח את כל העלים, לעשות מהם עלי גפן, אז זה בסדר, ואז אני אקבל ענבים? לא. למה? בטח תמיד. בטח שאני אקבל, למה? בטח תמיד. מה שייך העלים? העלים פשוט העבודה אבל שלהם. כל דבר תפקיד. זה ממש חשוב. אז אמרתי להם שהחקלאי הזה לא יהיה לו יין. העלים הם כמו קולטי שמש. אצלם בתוך העלים מתקיים התהליך הכי אור אינסוף שיורד ומתלבש בתוך העלה. יש קולט מיוחד בתוך הירוק שבעלה. הופך את אנרגיית אור השמש לסוכר. והתוצר לוואי זה החמצן, אבל הופך את זה לסוכר. הסוכר זורם בגבעולים, וממלא את הענב. ממלא את הענב, ממלא את הפומלה, ואם זה עודפים, זה ממלא את התפוח אדמה, זה פקד, זה כבר הופך לעמילן. זה כאילו המנגנון, אבל בלי העלים אין לך כלום. זאת אומרת, העלים הם המבצעים את כל התהליך הזה. בסדר, אז ככה דיברנו. תאנה, אז זה מה שאמרנו, אז אמרנו, עלים שבה, אלו עמי הארץ, שבעצם, כאילו כשעכשיו אנחנו מבינים מה עושים עלים, אז אנחנו מבינים שהם ממלאים ומשרתים את הגפן, הם משרתים את תלמידי התורה. אתה מייצר אוכל, אתה מייצר דברים, ואתה הולך לסופר וקונה, זה לא מותר, זה יקר, זה טוב, זה זכות. קנוקנות שבה, קנוקנות שזה בעצם האיבר, כן, האיבר הצמדות שלה, בעצם הגפן היא מטפסת. היא מטפסת, אין לה עמוד שדרה משל עצמה, זה גם עוד רעיון אחד שיש מאחי יהודה, שהוא מדבר על שבעת המינים כמשהו שצומח וגודל מבחינת, אנחנו נתחיל, אם זה החיטה והשעורה, שזה עשבים חד-שנתיים, שזה מאוד קרובים לקרקע, חד-שנתיים, מאוד, איך אומרים, מבנה חלש, אנחנו עוברים לחיטה שעורה גפן, הגפן היא שרועה בדרך כלל, כמו פעם, רואים אותה, שרועה, מטפסת, נתלת, נאחזת, יש לה קנוקנות, אין לה גזע משלה, היא ככה נשרכת, צמח מטפס, אחר כך אנחנו רואים את התאנה, התאנה היא אומנם סוג של עץ, כשהנוף די מפוזרת, כשאין לה את הבעלי חיים שמסדרים אותה, אבל הענף שלה מאוד חלש. זה כמו, אתה לא יכול להאחז ממש בענף של תאנה, כשאתה אפילו שובר אותו, אתה רואה אפילו שבפנים יש מין מוח כזה, הוא חלוש כזה, הוא ככה מין, וגפן, תאנה, רימון, ברימון אנחנו רואים מבנה שיחי, הוא מכונה שיח, הוא אפילו לא מכונה עץ, ואם אתה לא כל הזמן מסדר אותו ומוריד לו מלמטה זה נקרא, את התוספות האלה, אז התוספות האלה, אז הוא בכלל, אתה לא רואה אצלו מבנה של עץ, הכל אצלו ככה מפוזר, ענפים מפוזרים. זה הרימון, ואז יש לנו את הזית, שפתאום אנחנו כבר מתחילים לראות איזשהו מבנה. יש קצת נוף שמפריע לו, צריך כל הזמן להוריד אותם, את מי שמפריע לזית, אבל יש את הגזע, ופתאום יש כבר נוף גדול יותר, של ממש עץ, והתמר, הוא משהו קלאסי אחר, כאילו משהו פלא פלאות, הוא תמיר, הוא מתמר, גזע עבה, כשבעצם בגזעים אחרים בעולם הצומח,
הגזע הוא בעצם מזין את העץ מהמסביב שלו. זאת אומרת, מסביב לגזע כל הזמן יש איזושהי חגורה, שהיא החגורה הפעילה, ושם יש את הזרימה של המים וגם את הזרימה של המומסים כלפי מטה, שם. החלק החיצוני של הגזע. אם לדוגמה לפעמים נקשר לך איזשהו ברזל מסביב לעץ, והוא ככה לופת אותו, והוא היה קטן, והוא רק לפת אותו, ואת עוזבת אותו, הוא חונק את העץ, כי הוא כאילו חי מהחלק החיצוני שלו. לעומת זה בתמר, כל הגזע הוא כמו צינורות, הוא כולו מוביל מים ומוביל מומסים, כל הבפנים שלו, הגזע עצמו הוא פעיל, הוא כולו לאורך כל הדרך, לאורך כל החיים שלה. מאוד מאוד. מה? דקלים, אז נכון, אז יש לך את המשפחה של זה נקראת דקליים, וגם הקוקוס שייך לדקליים, וגם זה כאילו המשפחה, ויש לך אחר כך את הזנים של התמר, שהם מביאים לנו את התמרים. היה לי חידוש שאומרים שהיה 70 עינות תמרים, אז זה חשוב לדעת שזה לא מספר של פריטים של תמרים, אלא שהיה שם מקום כל כך מפותח ומפואר מבחינת זני תמרים, זנים. כי אנחנו, זני תמרים, זה היה לחידוש ממש זה, זני תמרים. זאת אומרת, כמו שיש לנו דקל נור, כן, הרבה סוגים של תמרים. כן, מג'הול, כאלה, יש מלא שמות, אז יש ככה שכתוב שבני ישראל הלכו לאיזושהי תחנה מסוימת במדבר, אז אמרו שהיו שם 70 תמרים, הכוונה 70 זנים. אחר כך אנחנו נראה, גם ברימונים יש מאות זנים בכל המזרח התיכון, זה בכלל האזור שלהם. זה סגולה לתמר שהוא מאוד בריא גם. התמר גורם לשמחה. בוודאי, וגם עוד דבר מיוחד על התמר, שגם זה ככה מהתבוננות שככה דרך הכי, ככה למדתי, זה התמר הוא הפרי היחיד, את מקבלת אותו יבש על העץ. אין, כולם בשביל להגיע איתם לתוצר הפרי היבש, אתה צריך להעביר אותם איזשהו תהליך ייבוש. אתה מקבל אותו ללא מים, עמיד מאוד בפני מזיקים, אפילו אלפי שנים. הסילן. בוודאי, הנה, תכף נדבר על התמר, אז יש לנו ממנו אין סוף, יש בו גם את התמר וגם את הסילן, וגם, איך אומרים, בואו נקרא, אם כבר דיברנו על התמר, אז נעבור אליו, בסדר? דקה. מה תמרה זו אין בפסולת? אלא תמרים לאכילה, לולבין להילול. מאיפה מוציאים לולבים? מאיפה בדקל? הפנים של הדקל. מענפים. כן, אבל מהאמצע, מהלולבים. כמה לולבים אפשר להוציא מעץ תמר? יפה. אח שלי עבד בעצי תמר. אתה יכול להוציא עשרות לולבים מעץ תמר. מתחילים להוציא אותם כבר באזור פסח. מתחילים להוציא אותם. מכניסים אותם לאיזשהו חומר שימור. שלום רבקוש. מכניסים אותו לחומר שימור מיוחד. ואז לקראת סוכות מתחילים להוציא אותם מהחומר שימור ולסדר אותם ככה, להכין אותם לזה, כי בעצם לולב זה ענף מלבלב, המילה לולב מהמילה לבלוב, מהלבלוב הוא הלבלוב של עץ התמר, כן, אלא מה? שצריך לקחת בחשבון שעוד פעם אנחנו משחקים את המשחק של מה שאני אמרתי, אתה לוקח את הלולב, לא בטוח שישאר לך מי שימלא את התמר. כי, נכון? כי אמרנו שהתמרים מתמלאים על ידי העלים. אז העלים, אוקיי? אז זה שטח מיוחד מגדל. כן, כן. בדיוק, אז יש את המשקים שהם מתמחים בייצור לולבים. כן. אלא תמרים לאכילה, לולבים להילול, חריות לשיחוך, סיבים לחבלים, סנסנים לחברה, שפעת קורות לקרות בהם את הבית. כך הם ישראל. פעם אנחנו אומרים, פעם ניצלו יותר מהיום, היום ברוך השם אנחנו זה, אבל גם היום. כך הם ישראל, אין בהם פסולת. אלה מהם בעלי מקרא, אלה מהם בעלי משנה, מהם בעלי אגדה, מהם בעלי מידות, מהם בעלי צדקות. אנחנו אומרים, הכל. אנחנו אומרים, גם אנחנו ככה מנוצלים עד הסוף. כל אחד תורם משהו למבנה הזה של עם ישראל. יש עוד משפט ככה יפה על התמרה, שאומרים,
תמרה היא גדולה מכל האילנות, גבוהה מכל האילנות, מחמיאים לעם ישראל ואומרים גם עם ישראל. אנחנו נמשלנו לתמר, שעם ישראל הוא נעלה מכל האומות, גדולים מכל האומות. אנחנו תמיד צריכים לזכור שאנחנו לוקחים את זה בתור מעלה, ולא כאילו חס וחלילה התנשאות. אנחנו עובדים על המידות, ואין לנו שום עניין להתנסה על אף אחד, אלא אבל מזה שאנחנו נכיר בערכנו, נדע לממש את שליחותנו בעולם, בעזרת השם, בצורה יותר מתוקנת. זאת אומרת, אם אתה קצת מתבלבל, ואתה לא יודע את הזהות שלך, אז ממילא לא תעשה נכונה את שליחותך, וזה קצת החמצה. אז אמרנו, התמר, ישראל נמשלו לתמר, שאומר שהתמר הוא הכי גבוה, עם ישראל הוא גבוה מכל האומות, אבל להשתמש בזה בצורה הנכונה, בצורה המתוקנת. נגיד מילה על הזית ככה, ואחר כך נעבור, מה זית אינו מוציא שמנו, אלא על ידי קטיטה, אף ישראל אין חוזרים למוטב, אלא על ידי סורים. זה לא אני אמרתי, זה כתוב בגמרא, אבל מה שנכון, אנחנו לא מתקדשים, לא מתכחשים. תאנה, מה אנחנו מכירים? תאנה, נוצר תאנה, יאכל פריה. נוצר תאנה, יאכל פריה. זאת אומרת, שמרת את התאנה בזמן, אתה תאכל אותה אחר כך. תדבלה. כן, תדבלה. למה נמשלו דברי תורה לתאנה? מה תאנה? זו כל זמן שאדם ממשמש בה, מוצא בתאנים. כל זמן, התאנה ככה מדרגת את התבואה שלה ככה בהדרגה, כך אף דברי תורה, כל זמן שאדם מוגה בהם, מוצא בהם טעם. מוצא ככה עוד חידוש. אני כל הזמן, הנה אנחנו כאן כבר הרבה שנים, ותמיד אנחנו מוצאים עוד איזשהו משהו שמחיה אותנו, עוד איזושהי נקודה שלא שמענו, עוד איזשהו משהו שלא ראינו. מה המשל? סליחה, בתאנה עצמה. בתאנה, שהוא אומר שכל זמן שאתה הולך לעץ התאנים, עץ התאנים הוא מביא את התבואה שלו מסורגת, הוא מביא אותה בהדרגה. יש עצים שמביאים, כמו נגיד תמר, הוא מביא לך את כל התמרים פחות או יותר מוכנים באותו זמן, ואתה חותך את הענפים ומשווק את התאנה, היא מביאה תמר. כן. ומעניין שלא כל כך מומלץ לאכול את התאנים. תלוי למה, היום יש עליהם הרבה חשש של תולעים, אבל תאנה נחשבת בכלל מאוד בריאה, זאת אומרת, זה מאוד בריאה למערכת העיכול, גם הדבש שלה והעיכול שלה מאוד טוב. שאלה קטנה, נכון, בכל העצים יש פרחים, שימו לב, יש פרחים. איפה הם? אני חושבת על הפרי עצמה. נכון, איך זה נקרא? איפה הם נמצאים בתוך התאנה? לא יודעת. אז בתוך התאנה, זה נקרא פגה. המילה פג, זה מהפגה של התאנה, פגה, ויש בתוך התאנה, אם פותחים אותה, רואים פרחים, ואפילו פרחים כאילו, פרחים שונים, יש פרחים שנקראים פרחים. שלום אדר, איזה מתוקה, תודה. יש פרחים, זה כאילו נקרא פרחים נקביים, פרחים כאילו, בין פרחים בת, בסדר? זה כאילו, יש פרחים שונים. כאילו הפריה. כן, אבל מי שעושה את התהליך הזה, יש בריאה מיוחדת, שנקראת צירעה מיוחדת, שגם שונה, שנראית טיפה שונה, נקראת ציר פגית, שהיא צירעה של הפגה. והיא נכנסת פנימה לתוך התאנה, בתוך לחץ מאוד מאוד מיוחד, מאביקה את הפרחים שם, ויוצאת והולכת לצמח אחר, אבל אחת הנקודות החשובות שם זה שהיא גם מטילה בחלק מהם את הביצים שלה, וגם משם היא מתפתחת. החיטה והשעורה, בשביל להוציא מהם תוצר, אתה צריך לעמול עליהם מאוד מאוד קשה, וגם זאת אומרת, אתה רק מאבד את האדמה, וגם זורע, וגם קוצר, ומלא פסולת, וקצת גרגירים, ומלא תחינה, וכמעט 10 מתוך למתת אבות מלאכה, זה רק להתעסק עם החיטה. המון מלאכות. ובסוף היא נותנת לך כיכר לחם, תודה רבה, אבל בוא נגיד שממש התעייפנו. זה מסמל בחלוקה, בהתבוללות, מסמל, אז החיטה והשעורה מסמלים בעצם נתינה, כאילו רק קבלה, רק תיתן לי, משהו בבית מסוים כמו תינוק. רק אתה נותן לו ונותן לו, ובסוף הוא נותן חיוך, משהו כזה, כאילו באמת השקעה מאוד מאוד מאומצת, בלי גמול. התאנה והגפן מסמנים כבר סוג של נתינה, אבל נתינה
כמו של נער אידיאליסט, ככה שנותן את כל כולו אל הרעיון האידיאלי. זאת אומרת, התמסרות מלאה, יד נותנת את הכל, הגבעול חלול, אפילו אין לו כוח אפילו להעמיד את עצמו, והוא נותן כל מה שיש לו, והוא עצמו מטפס, אבל יש לו פירות מלאים כל טוב. אז... כן, אז זה ממש נתינה מאוד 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 גדולה. תאנה, כן. גפן, למה? גפן, גפן זה גם בת. גם וגם. אבל... תאנה זה ממש נקבה. ואחר כך יש לנו את ה... אחר כך אנחנו עוברים, זה כמו בחיים, במסע של החיים, נגיד, אז אחר כך יש לנו את הגפן ואת התאנה, שהגפן והתאנה מסמנים, לא את הגפן, את הרימון ואת הזית, שבעצם מראים לנו כבר סוג של נתינה באצבע, נתינה מצומצמת. ואז המון, זאת אומרת, המון כאילו כמו משקיעים בעצמם, פרי מאוד הדור, זית ככה, שאפשר ככה להפיק ממנו משהו, אבל זה יותר, נותן קצת, אבל הוא רוצה יותר לקבל. נותן על מנת לקבל. זה יותר שלב, נגיד בחיים, שהוא אחרי הנתינה האינטנסיבית, סוג של מה עם הקריירה שלי? מה עם העתיד שלי? מה קורה עם מה שהולך להיות איתי? זאת אומרת, אני כאילו דואג עכשיו רק, כאילו, בונה את עצמי. אני עכשיו בונה את עצמי, אני בונה את המקצוע שלי, אני בונה את מה שאני צריך, ולכן הנתינה שלי מאוד מצומצמת, ואני יותר נותן, אבל גם כשאני נותן, אני שואל, אני אקבל מענק שחרור, אני אקבל זה וזה, אני אקבל מלגת קיום, אני אקבל, כמה משכורות אני אקבל. זאת אומרת, כזאת הסתכלות שמסתכלת חזרה, ורואה שחס וחלילה לא יקפחו אותי. ואז מגיע התמר, והתמר נותן יד. אני, הכי לא אומרת זה, אבל אני אומרת את זה שזה כאילו הדרגה של השליחות שלנו בעולם. אתה הגעת לשלב שאתה כבר, יש לך כבר גזע, יש לך יכולת לייצר תמרים, יש לך יכולת לתת, להעניק, אתה נותן ובצורה מתוקנת. בצורה מתוקנת, אתה נותן בצורה שיש לך, אתה מייצר מספיק, אתה נותן מספיק, אבל אתה נותן על מנת לתת. אתה לא באמת עושה חשבון, אתה לא אומר, אני הולך לחתונה, כי זה ככה הבנו את הרעיון, נותן על מנת לתת נתינה מתוקנת. אני חושבת שכולנו נמצאים בנקודות בחיים שאנחנו רוצים לתקן את הנתינה שלנו, לתקן אותה, זאת אומרת, לשים לב שאנחנו לא נותנים כדי לקבל, ואנחנו לא הולכים לאירוע כי תחזיר לי אחר כך, ואני לא, זאת אומרת, לסדר את זה קצת, לסדר את זה בחיים שלנו, להתקדם, לא להיות, בטח אנחנו לא בשלב של תינוק שזה רק רוצים לקבל, כי לפעמים יש גם אנשים שהם עוד בשלב הזה, לא בשלב של לתת אינסופי בצורה שכבר לא נשאר לנו כלום, כי איך אומרים, אל ייתן אדם יותר מחומש, למה שחס וחלילה לא נזדקק שאתה לא תזדקק, אבל מצד, ואחר כך כמובן, לא לקחת את הכל לעצמנו ורק לדאוג להכל בשבילנו, ובאמת להגיע כבר לשלב של לתת כבר לעולם. תיתן כבר, תגיע לשלב שאתה כבר מתמסר, שאתה נותן צדקה בשופי, שאתה נותן, שאתה הולך בכיף, שאתה, איך אומרים, את הולכת לכלה, את קונה לה בגדים לנכדים, או בגדים או דברים ככה שמפנקים, בלי שאת מתחשבנת על זה, כאילו שאת באמת הגעת לשלב שאת, כי את יודעת שהיא צריכה את זה, וכאילו, ואת יכולה לתת לה את זה, כאילו בשמחה. אז שנזכה, ואם זה ככה דבר, נקודה אחרונה שניגע בהקשר הזה של שבעת המינים, זה חגי ישראל. בואו תגידו איתי שנייה אחת, חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון, לאיזה חגים הם שייכים לנו מחגי ישראל? יש פסח. חיטה זה שבועות. חיטה זה שבועות. שעורה, רגע, שעורה. שעורה שנייה, פסח. למה פסח? מה? קורבן העומר, נכון, מצוין. חיטה, שעורה. גפן. גפן, כל החגים כמעט. סוכות. איפה אנחנו פוגשים את הגפן? אבל גם בפסח שותים 4 כוסות. בפסח 4 כוסות, וביין איפה עוד יש לנו מאוד את העניין של בסומה כזה? פורים. אז יש לנו פורים פסח, שזה כאילו זמן תסיסת היין. בסדר, תסיסת היין וככה יש אפשר כאילו קצת יין המשקר, זה יותר ככה כשהיין עוד בתסיסתו זה פורים, ואחר כך היין המיושב שמיישב אותנו זה כבר פסח, שזה כאילו 4 כוסות. ומה? כן, ושמח בשמחת סוכות, אבל עדיין אם אנחנו מסתכלים שנייה על היין שיצא
את היין שיצא לנו שיוצא מהקיץ, אז הענבים מוכנות בשלות באזור סוכות, אבל שימו לב שבימי קדם אף אחד לא גידל ענבים בשביל ענבים, אלא בשביל יין. אתה יושב. רימון. ראש השנה, נכון, זה גם זמן של ההבשלה שלו בערך בתקופה הזאת. רימון, זית. חנוכה, נכון, למה? שמן, אוקיי, המאור והכל. זאת אומרת ותמר, תמר מתי? ראש השנה טיפה, אבל איפה יותר בולט התמר? בלולב, בסוכה, הדפנות המהודרות של מי שזוכרת מפעם, את התמרים, את הסכך התמרים. שמעת על המדרש הזה בראשית רבה? שמה של הכל, שמשתמשים בהכל, אז הקראתי להם אותו בהתחלה, שהכל משמש, ובעצם אח שלי מאוד מדבר על זה שהתמר צריך להיות יותר, זאת אומרת, המיקום שלו הוא בשיא החורף, כי זה הזמן שהתמר הוא שותה המון המון מים, הוא כאילו מעביר דרכו כמויות אדירות של מים, משהו כמו, הוא אמר לי מספרים מאוד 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 גבוהים, בשביל התמרים האלה הוא מעביר דרכו ממש קובים שלמים של מים, לפעמים אפילו ביום. עדיין הוא מגיע, התמר יש לו שורשים, שגם אם לא, קודם כל הוא לא מגיע לתוצרים טובים אם אין עליו השקיה. הוא דורש השקיה. זה שהוא צריך את הבקעה בשביל תנאי האקלים הטובים בשביל התמרים, זה לא בגלל זאת אומרת, הוא חייב לקבל המון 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 מים להשקיה בשביל שהוא יוציא תמרים טובים. בסדר? אבל יש דבר אחד בגזע של התמר.